קודם כל הכנתי לך את התה, הריח שלו כבר בעדים שלו, כאילו באוויר, אז זה סבבה. 16 משפחות שנמצאים פה במאהל גן סאקר, שרובם זה משפחות עובדות, נורמטיביות, כאילו אנשים שלאו דווקא נטל על המדינה, ומסתכלים במשכורות שבואי לא נגיד שאפשר לסגור איתם את החודש, אז בואי לא נדבר על היום. וזה המאהל שלנו בגדול, שזה לא דווקא מאהל של מצוקה, אנשים ממשפחות מצוקתיות. ואנחנו פשוט מנסים לשנות את הקריטריונים, שיהיה לנו פתרונות לילדים שלא יסבלו את מה שאנחנו סובלים. אם היא הייתה מתחילה בכיוון הנכון, אז היא הייתה ממשיכה להיות קיימת, המחאה. בעובדה, היא לא קיימת. אפשר להגיד שהמחאה חלפה עם הרוח, כמונו יש בארץ עוד, ובתוך הבתים שלהם סגורים עוד המון. נשארנו עם הגשם. אמא, איזה קור! חיים פה קשים, לא קל, יש פה ילדים, ממש קל, אפילו חולדות יש. זה לא קל בכלל. אני היום מפרנס יחיד, אין לי שכירות, אין לי מים, אין לי חשמל, אין לי ארנונה, אני גר חצי שנה ברחובות ואני לא מצליח לשרוד, ואני לא מצליח גם לקלקל וגם לסגור את החובות שצברנו. גם שמפנים, הוא גם צריך להתפנות למקום שיהיה לו בית חם. אלא אם כן יהיה לי בית, אז אני אקח אותו בשמחה. תראה, 400 מטר עשו לנו מקלחת. מישהו יכול ללכת לשם ולהתקלח ולחזור. הנה, אני התקלחתי עכשיו וחזרתי. זה קר, יש פה אנשים שקיבלו דלקות הילדים הקטנים. ילדים בשנתיים, אז אני מצטרף לחברים ואני אגיד, כשהוא אמר דלקות ריאות, אתה יודע, זה נשמע קשה, אבל אני אגיד לך כתוצאה ממה זה נוצר. במרחק 400 מטר מפה, אם תלכי עם המצלמה, את רואה את המבנים שם למטה? שם יש לנו מקלחת. אז שמקלחים ילדה בת 3.5, והולכים איתה בקור הירושלמי מלמטה עד למאהל, אז היא פה, זה הפרק זמן שהיא חשופה לקור ולדלקת ריאות. כמה שתעטפי בסמיכות, נסי לעלות איתה, זה לא כמו להתקלח בתוך בית או מקלחת שנמצאת 2 מטר ממך. יש השלכות. אבל אין לנו ברירה. אין לנו באמת ברירה. למה אני צריך להושיט יד ולבקש חסדים? למה לא לקבל משהו בזכות? אני לא נרקומן, אני איש עובד, אני איש ששירתי את המדינה ומשרת את המדינה. למה אני דווקא צריך להושיט יד ולקבץ נדבה ולהרגיש שעושים איתי חסד? למה אני צריך לקום ולגור ברחובות ולמחות? כמו שאת אומרת, זה יכול להימשך הרבה זמן. בשביל לקבל את מה שמגיע לי בזכות. מה זה הקריטריונים האלה? זה לא שאנחנו לא עומדים בקריטריונים, אורטל. זה המדינה לא עומדת בקריטריונים שלנו. אבל את יודעת מה מרגיז זאת? אנחנו עשינו צבא, שירתנו, מיסים משלמים. אבל אנחנו, אפילו קורת גג עניין. יש שיר ששמעתי ברדיו לפני שבועיים, של הזמר אלי לוזון. שיר שנכתב לפני 30 שנה אולי. וכמה הוא אקטואלי היום. איזו מדינה מיוחדת במינה. אנשים עובדים, מחירים עולים, לשלם מיסים. בכנסת הם יושבים, עלינו הם עובדים. לקחו החסכונות, לקחו הפיצויים. לא נמאס, דפקו לנו עוד מס. חובות גרים, באוהלים נמצאים. איזה מדינה. יש 3 חיילים שמשרתים בצה"ל, יושנים באוהלים, חוזרים לישון באוהלים. זו מדינה.